הרכבתם פעם פאזלים שהם לא סתם פאזלים, אלא יצירת האומנות. שלום לכל אלה אוהבות הנשמה, כאן אדם מתחביבן, והיום אני רוצה להציג בפניכם את הפאזלים של דה וינצ'י, פאזלים בצורות מיוחדות, שיגרמו לכם להסתכל על עולם האומנות בדרך חדשה לגמרי. לסרטון של היום בחרתי פאזל האהוב עליי, ערכה של בוני השעונים. הפאזל עוסק בנושא של אשליה של זמן, עם מנגנון תנועה מעניין ותנועה של ספינה. לכל פאזל של דה וינצ'י יש איזה טוויסט מעניין. מסר סודי או מחשבה עמוקה. צריך לפתור את הפאזל כדי להבין במה מדובר. יאללה, בואו נפתח את הערכה ונרכיב ונגלה מה המסר של בוני השעונים. וואו, תראו כמה האריזה נראית מגניבה. כל הקופסה מוטבעת באופן ייעודי, בהתאם לנושא של הערכה. יש לה צבע מט יפה, אפשר לגמרי לשים אותה על המדף בתור קישוט או לאחסן במשהו. על האריזה עצמה אנחנו רואים את התמונה של הפאזל, מספר חלקים והאומן שצייר את התמונה. וגם יש פה פרטים נוספים. הגיע הזמן לפתוח. האריזה של הפאזל ממש מושקעת. יש פה מגנט מובנה שסוגר את הקופסה היטב, ואפשר לא לחשוש שהחלקים יצאו החוצה. דבר ראשון, כשפותחים את הקופסה מרגישים ריח של עץ. למה? כי כל החלקים עשויים מעץ. בתוך הפאזל יש תיק ציפה יוקרתי עם חלק שלא התאים לפאזל. אז בשביל מה? עבור כל קולקציית קלאסית, דה וינצ'י פותחה ערכה לאוספנים, שלא ניתן לרכוש אותה, אלא רק לקבל מתנה. כדי לקבל אותה, כדאי לרכוש פאזלים מאותה קולקציה, למצוא את כל החלקים הסודיים ולבנות דמות פרס. רק תמורתה אפשר לקבל את הפאזל של אוספנים בחינם. לפרטים נוספים סרקו את הקוד בגב האריזה. ועכשיו בואו נמשיך את האנפאקינג שלנו. רואים את הגלויה עם תמונה של הפאזל והסברים על החידה. החלקים עטופים בתוך הנייר, נכון שזה יפה. ברגע הראשון שבו פתחתי את הקופסה, שמתי לב לצורות יוצאות דופן של החלקים. כל צורות הפאזל גם בהתאם לנושא. יש פה שעונים, חצים, מנגנונים, גלגלי שיניים. בפאזל האחרים של דה וינצ'י אפשר גם למצוא דמויות של אנשים, בתים, ציפורים, חיות ועוד. טאדם! תראו איזה יצירת מופת יצרנו. הפאזל המורכב נראה מדהים, ואם נסתכל עליו לעומק, אולי גם אפשר נוכל לזהות פה פילוסופיית חיים. ההודעה הסודית של בוני השעונים מחכה לנו. לפי מכתב היצרן, אחרי שמרכיבים את הפאזל, צריך להפעיל את המנגנון. שמים את המשולש באמצע, כאן מכניסים את האונייה, ומסובבים את המנגנון עם המפתח. ובחלון הקטן הזה נוכל לראות רמז שמוביל ל5 חלקי פאזל חבויים. אני מסובב ושמתי לב שלאחד החלקים יש חץ ושאר החלקים מזכירים ספרות רומיות. כמעט לכל החלקים בחיבור יש ספרה רומאית מ-1 עד 12. אנחנו צריכים למצוא את 5 בהם מופיע ה-X. עכשיו אנחנו צריכים לבדוק את כל החלקים של הפאזל? לא. נראה לי יותר קל למצוא אותם כי על החלק החיצוני אפשר לראות מילה באנגלית. נחבר אותם זה לזה ונגלה את ההודעה הסודית No time like the present, ובעברית אין זמן כמו ההווה. הזמן הכי טוב הוא עכשיו. וזה עוד לא הכל. אם הופכים את הפאזל אפשר לראות שחלקי הפאזל בעצמם קשורים לנושא של הזמן וסיוריאליזם, כמו כל הנושא שבו עוסקת ערכה של בוני השעונים. ויש פה שעונים, חצים, מנגנונים, גלגלי שיניים. אני חושב שהרעיון של דה וינצ'י באמת מעניין. אף פעם לא ראיתי דבר כזה. אלה הרבה יותר מפאזלים רגילים. אלה ממש חידות בתוך חידות שמהוות חוויה חדשה לגמרי. כשתרכיבו פאזל כזה, תוכלו ליהנות מתהליך הרכבה עצמו, אולי לעשות את זה ביחד עם חברים ומשפחה, ובסוף תקבלו תוצאה מדהימה שיכולה להיות אחלה קישוט דקורטיבי, נכון? בקיצור, זאת מתנה נהדרת לכל מי שרוצה משהו יוצא דופן. בתיאור סרטון תמצאו קישור לערכה בוני השעונים וגם לכל הפאזלים של דה וינצ'י. שימו לייק, תודה רבה שצפיתם עד הסוף ונתראה בסרטון הבא.